מתפללים על כל אחד, לא משנה מי אתה ומה אתה. אנחנו מתפללים על ראש עיריית טבריה, שהולך ונלחם בשבת, שהשם יחזיר אותו בתשובה ויתן לו להבין מי היא השבת הגדולה. מה זה השבת? כמה הכוח של הגדול, שאתה נלחם במשהו שהוא הכי טוב בשבילך, אתה נלחם בו. אתה לא עובד בשכל, בן אדם. תעצור, נשמה, תעצור. במי אתה נלחם? באבא שלך? בבורא? אתה גר בתוך טבריה, ליד קבר רבי מאיר בעל הנס. אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, בן אדם? תתעורר על החיים שלך. אתה נקרא גר בגליל, באזור של כל גדולי עולם, כל תנאים ואמוראים, איך אתה מתעסק עם מי? הרב קנייבסקי קילל אותו שיפוט. אתה יודע מה זה מילים של הרב קנייבסקי? היה כבר אחד קיבל קללה וכבר קיבל את הפצצה. עם מי אתה משחק? אז הוא לא הרב קנייבסקי קילל אותך, דרך השבת תקלל אותך, קלל בוחי קלל, הוא כבר בואי לך. עם מי אתה משחק בן אדם? קיבלת את המלכות, תתנהג את החוכמה, אל תהיה טיפש. קח אותה לידיים. כל אחד מאיתנו אחר יקר. לדעת להכיר את הקדוש ברוך הוא לאחרים מתוך אהבה. לדעת להביא, לתת להם להבין שבית מקדש זה מתנה. ובית מקדש האמיתי זה אצלך פה. אל תקלקל אותו, אל תטמא אותו. אל תטמא את הלב שלך, אל תטמא את העיניים שלך, את האוזניים שלך. תשמור על עצמך יהודי בקדושה.